שלום רב לכם. שוב אנחנו במסגרת הקליידוסקופ, אותו מערך של צבעים המשתנים כדי לראות זוויות וצורות שונות, והפעם מזווית שונה על היהדות בדרך כלל ועל חשיבה מה יקרה באחרית הימים. והפעם תנו לי כיד הדמיון לשתף אתכם במחשבות שלי, איך זה עשוי להתרחש, מה אמור להיות כביכול. ואנחנו נצא לדרך מפסוק חשוב מאוד בספר דברים, פרק ל"ב, פסוק ל"ט, ואני מצטט. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, ראו, אתה בעין, אתה, תראו עכשיו, אתה. למי הוא פונה ראו אתה עכשיו? לכל מי שיקרא את זה, ומדובר פה קרוב לאחרית הימים. כי אני הוא, פעמיים אני, ואני חוזר על תחילת הפסוק. ראו אתה, כי אני הוא, ואין אלוהים עמדי. אני עמית ואחיה. מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. אני מבקש להתעכב היום על הנקודה של המילה ראו. ראו זה מין כמו ציווי, תסתכלו, תביטו, תתבוננו, ראו בעיניכם הבשרניות אירוע מסוים. ראו, לא חישבו, לא תאמרו, אלא ראו בעיניכם. מה לראות? אומר על זה הגאון מווילנה, לפני יותר מ-250 שנה. אם בעם ישראל יהיה מצב שנוכל לראות בעינינו, בדמיון, להעביר מן הדמיון אל עיני רוחנו, במציאות, כאילו שהדברים מתרחשים במציאות, את אחרית הימים, את ביאת גואל צדק, את משיח צדקנו, אם נוכל לראות ותאר מה יכול להתרחש, כל אחד יכול לתאר בעיני דמיונו הוא, לפי הבנתו, לפי השגתו, לפי הפעלת דמיונו. ואני מבקש כרגע לפנות אל דמיונכם גם כן, שאני מבקש להפרות אותו עם מה שעובר אצלי בדמיוני. אנחנו כולנו מכירים את המערכות האלה של ההכנות לאולימפיאדה. כל המשחקים עומדים להיפתח ביום מסוים, בשעה מסוימת, באיזה בוקר מיוחד. אנשים ישנים בשקי שינה, אנשים עומדים בתור להיכנס, אנשים מסתכלים במערכות המדיה והטלוויזיה לראות את הפתיחה הנפלאה, הגרנדיוזית. בשעה 6 בבוקר, היעודה להיפתח ב6 בבוקר, עם הזריחה, ואז מפריחים את היונים, כל מפריחי היונים הללו, הבלונים, וכל המערכות של התצוגות היפות לקראת הפתיחה יוצאות אל הדרך. וכל הצופים, מיליארדי הצופים בעולם, משתאים, מתפלאים ונהנים. והנה, הדקה ה-59, 5:59, וכולם מוכנים, והספירה לאחור מתחילה. עם הזריחה שמיועדת להיות ב6 בבוקר, יפעילו את כל המערכות. והשעון עובר בכל שנייה לכל שנייה. טינג, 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 טינג. והשניות חולפות ונשארו עוד 10 שניות. 10, 9, 8, 7, 6. כולם מוכנים. 4, 3, 2, 1. ולוחצים. יש בעיה. לפי השעון 6, אבל השמש עדיין לא זורחת, והחליטו עם הזריחה. משהו כאן התפשל. הזריחה מתעכבת בעוד איזה דקה. 1.5 דקות. רעש מהומה בכל המערכות של ההכנה. מישהו ייתן פה את הדין, או המערכת של השעון, או איזו מערכת מיוחדת, שפישלו והמשחקים והאולימפיאדה לא נפתחה בדיוק בשעה 6 עם הזריחה. היה 6 לפי השעון, אבל הזריחה התעכבה. אחרי האולימפיאדה
במחקר שנעשה התברר דבר מופלא, שזה לא ייתכן, אבל אתם מכירים, יש חור באוזון, יש בעיות באקולוגיה, העולם מתחמם, העולם מתקרר, העולם מתכווץ, העולם מתרחב, יש פה בעיות של התרחשויות שאנחנו עדים להם בשנים האחרונות, דברים התאחנו. מה התברר במחקר? שהשמש עם כדור הארץ, הזווית הקבועה שהייתה עד כה מוכרת, השתנתה כמלוא הנימה, באלפית, וזה מה שגרם שהשמש תזרח מאוחר יותר בדקה, דקה וחצי. השתאות איומה. וזה לא הכל. כי זה חמור מאוד בעוד מספר שנים, ואני מבקש להסביר את זה. בעוד מספר שנים, עשור, 2, 3, 3 עשורים, מערכת הזמן עם זווית כדור הארץ תשתנה ותוסיף עיכוב בין הזריחה לשעות, סימן שהזווית כדור הארץ עם השמש משתנה, וייתכן מאוד שפה בארץ או שיהיה כפור גמור, או שבזווית מסוימת כדור הארץ, אם זה יתקרב לשמש, השמש תשרוף חלקים גדולים. זה יהיה אסון אקולוגי. יכול להיות סופו של כדור הארץ. המדענים בנאס"א, המדענים בכל העולם, שברו את הראש, מה ניתן לעשות. כל הגושים, ארצות הברית, רוסיה, סין, יפן, אירופה, כולם התאחדו עם קבוצת מדענים כדי לברר ולבדוק מה ניתן לעשות כדי להציל שהמצב לא יידרדר עד כדי תהום שממנה אין חזרה. וחקרו. כאן נכבד. המדענים גילו לתדהמת כולם שאם לא יעצרו את הספין של כדור הארץ על ידי מערכת שתחזיר אותו לזווית ולספין הרגיל, בעוד מספר שנים זה רק ילך ויתעצם, ילך ויגדל, והזווית בכדור הארץ תשתנה לא רק במהירות הקבועה שחשבו 1 ל-100 שנה, אלא זה יצבור תאוצה בגלל שהמרחק מהשמש יוציא את כדור הארץ ממיקוד הנכון של מערכת המגנטיות ושדה המגנטי, וכל המערכות הללו יכולים לגרום לאסון תוך זמן קצר. הם בדקו והחליטו, אחרי כל עבודת המחקר, שיש להפעיל מערכת של פיצוץ בעומק כדור הארץ באחת משלושת הנקודות האפשריות, בגלל המערכת התת-קרקעית של אותם מקומות. הפיצוץ הזה, במשקל גדול של אטומים, עם עוצמה אדירה, יגרום לכדור הארץ לחזור למסלולו, ורק אז, רק בדרך הזו אפשר יהיה להציל. מה הם 3 הנקודות שגילו המדענים שאפשרי? אתם יודעים איך אנחנו יכולים לדמיין לעצמנו מה יכול לקרות? נקודה ראשונה בסין, נקודה שנייה במנהטן, ניו יורק, נקודה שלישית, הפתעת כולם, בירושלים, עיר הקודש. רחש עבר למשמע הדברים הללו בין כל המדענים, ובאומות העולם כשקיבלו את התגובה עם התוצאה של המחקר הזו, הם היו מופתעים יותר, ומאחר שזווית כדור הארץ נבדקת באיזה זווית כדאי להתחיל, נראה בעליל לפי המחקר של המדענים שהזווית הראשונה שתתאחד, ויש 3 זוויות כאלה במשך ספין כדור הארץ באותה שנה, ואחר כך זה יכול להיות שיהיה מאוחר מדי. כי כל זמן שזה עוד דקה הבדל, דקה וחצי עם הזריחה, יש סיכוי גדול שהפיצוץ יגרום לתיקון המיוחל וכדור הארץ ינצל. ומה המקום הראשון שלפי סיבוב כדור הארץ עם השמש התגלה שהוא המקום המיועד שבו צריך להתחיל את הפיצוץ לפי סדר השנה? סין.
סין היא דרמה. אנחנו מיליארד ומשהו אוכלוסין. אנחנו היום מעצמה כלכלית. אתם לא יכולים לעשות לנו. אנחנו העתיד של העולם. כל כלכלת העולם כבר כמעט בידינו. אתם לא יכולים לפגוע בנו. אומות העולם התכנסו באו"ם והוחלט פה אחד, אין ברירה, צריך להציל כדור הארץ. ואחר כך כולם יעזרו לסין להשתקם. בלי ברירה, סין קיבלה על עצמה, אין מה לעשות. התחילו הקידוחים. קדחו לעומק האדמה באיזה אזור מסוים, דווקא הררי, כי הבסיס למטה הוא יותר סלעי, ואז התוצאה האפקטיבית של הפיצוץ בעומק האדמה יהיה יותר חזק, משמעותי, בדיוק מה שנדרש. מכשירים שונים לקדוח לעומק האדמה, הגיעו לעומק מסוים. בסין, ראש המחקר למערכות האטומיות בסין ניהל יחד עם עמיתיו מארצות הברית, בבריטניה, מצרפת והעולם כולו, את המערכת של החפירה לעומק. הוא ביקש בקשה אחת. הוא התייעץ בצד עם עמיתיו הסינים באיזה ערב, למחרת הוא מבקש בקשה מכל אומות העולם, הוא מבקש להיות זה שיפוצץ את המקום, כי הוא מרגיש אחריות על כל המערכת, הוא רוצה שיפעל נכון, במינימום נזק שיכול להיות. מה שאף אחד לא ידע, שהוא תיקס עצה, שכשהוא ירד לפוצץ, הוא יעשה את הפעולה שמנה אין חזרה, פעולת אל חזור. הוא יפוצץ את עצמו, אבל לא עם הפצצה האטומית, אלא עם חומר נפץ כזה, שיחסה את החור, ולא תהיה אפשרות לפוצץ בסין. וואו, איזה רעיון גאוני עם הקרבה. נכון, הוא הקריב את נפשו, אבל הוא פתר את סין מהבעיה, וזה מה שהיה. באותו בוקר של עיתוי הפיצוץ האטומי, לפתע נשמעת פצצה אדירה, חשבו שמשהו הוקדם פה? לא הוקדם. אותו מדען, ראש המחלקה בסין עצמה, סיני, יונג טונג טינג, הלך ופוצץ עצמו, ובפצצה הזו הוא כיסה את הבור שעבדו עליו יותר מחודש ימים, והזמן לחפור מחדש את החור הזה לעומק האדמה לא יספיק עד שיעבור, המערכת תעבור הזווית הנכונה שירדו לה בסין עם הספין של כדור הארץ והשמש. סין ירדה מהפרק. הוא השאיר מכתב אחריו. עמיתיי, בני האדם, ידידים, אם תראו את המכתב זה, משמע שכבר אינני בחיים. אני מקריב את חיי לתועלת העולם כולו. זה לא רק למען ארצי, לא רק למען עמי. מדוע? שימו לב, ארצות הברית היא לא כל כך מעצמה גדולה היום כלכלה. אנחנו, הסינים, מייצרים הכל. תנו לנו מוצר, אנחנו נפתח אותו בכמה רמות יותר מהמקורי, וכמה שאתם רוצים פחות מהמקורי. אנחנו העתיד של העולם. לנו אתם לא יכולים לגרום את זה, כי זה יזיק לכל כלכלת העולם. אני מתחשב בעובדה הזו, ואני מפוצץ עצמי, כדי שהנזק לא יתרחש בעתיד העולם, בעתיד הכלכלי של העולם, העוצמה של המסחר והכלכלה והיצירה של סין. מה אומר לכם, רבותיי? האומץ לב של האדם הזה והקרבה הנפשית ראויים לשבח, במרכאות, הראויים לציון בהחלט. ויש אנשים שחשבו שאולי הוא צודק. יש אנשים שחשבו שאולי הוא צודק. כי דברים שנאמרים, למרות שפעמים רבות אין להם שחר ואין להם אמת, ככל שהדברים נאמרים קצת יותר בקול רם והמדיה מכסה את זה והתפוצה גדולה, יש מספר אחוזים באנשים שמתחילים להאמין שהדבר כנראה נכון. אנחנו מכירים את העובדות בשטח ביום יום שלנו. כמו שאמר אותו נבזה, יימח שמו וזכרו, גבלס, האחראי המערכות הללו שפרסום בעיתונות, אלה העיתונות בגרמניה הנאצית יימח שמם. זה לא חשוב מה גודל השקר, אומר גבלס. ככל שתפרסמו אותו פעמים רבות יותר, בכלים רבים יותר, בסופו של דבר יותר ויותר אנשים יתחילו להאמין שזה אמת. מכירים את העובדה
מפלים אנשים בצורה כזו בעולם הזה. סליחה, גם בארצנו. אנשי המדע, אחרי האירוע הזה התכנסו, בדקו שנית את כל הנתונים, וכרגע הזמן אוזל. הנתונים התבררו בין שתי האפשרויות הבאות, או ניו יורק, מנהטן, לפוצץ שם, או בזווית המסוימת, או בירושלים, התבררו כשוות סיכוי וסיכון בתקופה המסוימת, וכמה שיותר מהר, מאחר שעבדה האפשרות הראשונה, חייבים לפעול מהר באחת משתי הנקודות הללו. או ניו יורק, מנהטן, לעשות את הפיצוץ האטומי הגדול, או בירושלים. היא סלעית. כל הנתונים הראו שזה או ירושלים או ניו יורק. נציג ארצות הברית באו"ם אומר, אמריקה היא ערש התרבות והמדע. היא המקום אליו כולם נוהרים. ניו יורק, this is the apple, the big apple. ניו יורק היא התפוח הגדול של המסחר, של הכלכלה, של כל מה שמתרחש בעולם. ניו יורק היא עצמה משהו שאסור להזיק לה, כי כל העולם ינזק. ומניו יורק תצא השמועה של כל ממצאים מדעיים, טכנולוגיים חדשים שכל העולם נהנה ממנו. אי אפשר להזיק למערכת הזו, באין ברירה, צריך לכפות שהדבר יתרחש בירושלים. הוא אמר את נאומו, ואז הנציג של ישראל באו"ם עולה, ובעצם הוא אומר, מה פתאום? איך זה יכול להיות דווקא? אנחנו סבלנו, אנחנו נרדפנו בשואה, נרדפנו על ידי הספרדים לפני כך וכך שנים, יותר מ-500-600 שנה, זה היה הצלבנים, אנחנו נרדפים כבר 2000 שנה, תנו לנו מנוחה, הנה המדינה קמה בגלל שהייתה שואה ורדפו אותנו, אבל אתם יודעים, זה כבר לא עובר לסוחר הסיפור הזה. שואה, אתם עושים שואה לעם אחר, כל מיני דברים מהסוג הזה מתרחשים בקהל, שיש הרי מצב של קצת אנטישמיות. קצת יש בעולם, בגלל מה שמתרחש באזור שלנו, עם הפלסטינאים ועם כל הדברים האחרים בתוך הארץ, ואתם מבינים על מה שאני רומז, ודי לך חימה ברמיזה. לא צריך להרחיב, זה לא הנושא שלנו. באו"ם הוחלט שזה יהיה בירושלים. רעש מהומה. והנציג ישראלי מבקש, אומר, אל תגיעו להחלטה מיידית, תנו לי להתייעץ עם הממשלה שלי בישראל, בירושלים, ואנחנו נגיע לידי הכרעה אחרי ההתייעצות הזו. בבקשה, תנו לי אורכה של שבוע. טוב, אין ברירה, שבוע זה אפשרי, נתנו לו אורכה של שבוע. הנציג הישראלי מגיע ארצה, מדבר עם ראשי ממשלה, עם הקבינט, הוא מדבר עם המערכת הזו של האחראית על הביטחון הפנימי, הביטחון בכלל בעורף, וכל הלוגיסטיקה שצריכה להתרחש, מה יקרה אם יפוצצו באזור ירושלים, וירושלים, לא אומר ככה, אותו נציג, הוא אומר. באו"ם הבטיחו לנו שיעתיקו ויצלמו את כל צורת ירושלים איך שהיא עכשיו, ולשמר את הצורה המיוחדת של כל המקומות הקדושים, ואת הצורה והצביון של העיר על ידי תיעוד שיעשו את זה במהרה עכשיו, ואת כל העיר יעתיקו אותה ויבנו אותה מחדש באזור הנגב, ככה שבאמת לא יהיה אובדן כזה גדול, וירושלים כביכול לא תיכחד. רק תסכימו, אנחנו נממן את זה, אנחנו אחר כך נעזור לכם בכלכלה, נעזור לכם בביטחון, אתם חייבים להסכים. כך קיבלנו את הסיכום הזה מהאו"ם, אומר הנציג הישראלי. בשולחן הדיונים בממשלת ישראל, עובדי עצות לא יודעים מה לעשות. איך אפשר להסביר לאו"ם? אנחנו העם הקטן בעולם, אבל בעצם אנחנו העם שהרבה נשמע ממנו ברחבי העולם. הפוך, ביחס הפוך לקוטנו, לגודלו, שומעים ממנו היטב בכל העולם, ובפי כל, בכל חדשות כמעט פותחים בדיבורים על מדינת ישראל, בתוך האזור הפרובלמטי במזרח התיכון הזה, עם
בעיה של כבשה אחת בין 70 זאבים, ארץ ישראל מול אויביה מסביב. מדינה כל כך קטנה, אבל העם הזה, שלמרות שהוא 0.1 מרוב אוכלוסיית העולם, אנשי מדע יצאו ממנו לרוב, אנשי רפואה לרוב, מוזיקאים, והקומיקאים, וההומור היהודי, והתרבות היהודית, התורה, שנתנה קו לכל אומות העולם במערכת של מוסר, לא תרצח, לא תגנוב, וכל אלה. ערש התרבות של המוסר בעצם זה עם ישראל. מה ניתן להסביר? הוחלט שבממשלה אין למישהו כלים שיכול להסביר נכון. התייעצו ביניהם ופנו לאחד הרבנים שבכוחו ובפיו ידוע שיש לו כוח שכנוע והסברה נפלא על היהדות כולה. דווקא אחד שתמיד קצת היו, לפעמים היו מנדים אותו ולועגים שהוא מנסה כביכול להחזיר את כולם בתשובה. פנו אליו ואמרו לו מה המשימה, והוא נאות לקבל אותה והוא התכונן. וכך היו דבריו לאומות העולם ולעולם כולו. הוא ביקש שהשידור הזה ישודר לכל העולם כולו. אלה הדברים, שימו לב. ראשי אומות, מלכים, רוזנים ונשיאים, אני מעריך, אני מבין את התחושות שעוברות עליכם. הכלכלה היא חשובה, המדע חשוב, היכולות של העולם להתקיים מבחינה מדעית, עניין כלכלי, אני מעריך, אני מבין. אני לא פונה אליכם במישור הזה. אני פונה אל הלב שפועם בתוככם כיצירי כפיים של בורא העולם. שימו לב. נכון שסין היא מקום של עתיד עם כלכלה ועם בתי חרושת, עם ייצור גדול, נכון. נכון שאמריקה היא ארץ המדע והטכנולוגיה והאפשרות כביכול הארץ שאין סוף לאפשרויות שם וההתפתחות המדעית ועוד כמה דברים. יש גם דברים שמבחינה מוסרית, רוחנית, זה לא הטוב ביותר בעולם, נכון. אני פונה אליכם בהבנה הבאה, תשימו לב. תארו לעצמכם, אדם שחוזר לביתו בשעת לילה, ולפתע, בהתקרבו לביתו, הוא נדהם והורה להבות אש פורצות מחלונות ביתו. הוא עמום. האישה, הילדים, הילדים בתוך הבית. שעות לילה, הם בטח ישנים, לא שמים לב, האישה והילדים. אבל לפתע הוא אומר, אבל הכסף שיש לי בכספת, יש לו אוצרות בתוך הכספת. זה בחדר העבודה שלו. האישה והילדים בחדרי השינה. הוא עולה הביתה, פורץ את הדלת, הוא עוד יכול להיכנס. הוא עוד יכול להיכנס ולהציל. אבל הזמן אוזל, האש מתגברת, את מי הוא יציל? את מי הוא יציל? הוא מתלבט. הכסף האוצר בחדר העבודה. האישה והילדים זה העתיד שלו, על מהותו, על קיומו. בשביל זה הוא עמל כל החיים שלו. האישה והילדים, את מי הוא יציל? אם יש לב אדם בבשרכם, כסף אפשר להגיע, כסף אפשר לאסוף עוד פעם. כסף בא, כסף הולך. easy come, easy go. אתם מכירים את הביטוי הזה. רבותיי, אבל את הילדים, זה או הכסף או הילדים והאישה. האישה אהבת חייו, הילדים, זה עתידו, זה המהות שלו. הם ממשיכים את דרכו, הם העתיד שלו האמיתי, גם לעת זקנה. במשל הזה אני מבקש להסביר. אומות העולם, הכסף, האוצר, המדע, זה חדר עבודה, זה ניו יורק, נכון. אבל ארץ הקודש, ירושלים עיר הקודש, זה הילדים, זה העתיד המוסרי של העולם. לעולם אין בסיס קיום ללא מוסר, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים.
אין אפשרות לחיות, אין אפשרות להבין את הלא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, כל הדברים המוסריים שהעם היהודי בארץ הקודש, בירושלים, מקום שבית המקדש יבנה, משם זה הכל יפוץ לעולם, והעולם מקבל צביון אמיתי. נכון שמדע זה חשוב, אבל להיות בן אדם עם ערכים, בן אדם עם מוסר אמיתי, מוסר אלוקי, עם אמת אלוקית, בן אדם שהעתיד הרוחני שלו יכול להשפיע על כולם, המקור לזה זה ירושלים, עיר הקודש. אני אומר לכם רבותיי, אל תיגעו בירושלים. ללא מוסר אין עתיד לכל העולם כולו. לא חשוב כמה המדע וכלכלה יהיה. ככל שיש יותר כלכלה פעמים רבות, העולם מתדרדר, וישמן ישורון ויבעט. העולם וכלכלה כל כך גבוהים היום בטכנולוגיה, אבל המוסר האדם היום לא נראה שהוא עלה יחד. ברגע שעזבו את הדרך הנכונה, בדרך שיש בה את האמירה האמיתית של האלוקים, בכל דרכיך דאהו, והוא יישר אורחותיך, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. ולכן אני מבקש מכם, פונה הרב לכל אומות העולם, בכל המדיה, הדבר הזה נקלט, אנשים שומעים וליבותיהם פועמים, נכון מדע, הוא אומר נכון, זה האישה והילדים, הוא אומר נכון, הרגש שלה, משהו מתרחש אצלם בליבותיהם, משהו, הם פוסחים על שני הסעיפים באמת, הם רוצים להגיע לנקודת האמת, מה לפעול, מה לעשות. דבריו חלחלו פנימה מהאוזניים אל מוחם, והתיישבו בתוך ליבותיהם, והלב שם פועם. מה להחליט? הרצון נמצא בתוך הלב. בשכל יש אפשרות לברור בגלל נתונים, אבל לב הוא מכריע. הרב פונה לאומות העולם, אני מבקש מכם. כל האנשים שיש לב אדם בתוכם, כל האנשים בעולם, שיש לב אדם פועם בחזיהם, מבין שהעתיד הרוחני והמוסרי של העולם תלוי בעצם ירושלים וקיומה. כל האנשים האלה, מחרת, בשעה חצות היום, בכל העולם, בכל מקום, להתאים את הזמנים באותה שעה. בארצות הברית, להתחיל משם, זה הזמן בחצות היום בארצות הברית. 12 בצהריים. כל אומות העולם יתאימו את הזמן לשעה הזו. וכולם לצעוד לעבר הכיכרות המרכזיות בכל המדינה ומדינה, בכל אזור ואזור. ושם לומר, עם יד על הלב, אנחנו רוצים את ירושלים שתישאר איתנה. זה העתיד המוסרי של כל העולם. היהודים יעמדו באותה עת בכל בתי הכנסת, ליד הכותל המערבי, יעמדו שם בגופם של אלפי אנשים לא ייתנו למערכת הזו שתהיה בירושלים. בשעה יהודה, לא רק גופם יעצור את האפשרות שיש שם פיצוץ, אלא רוחם היא זו שקובעת. בשעה יהודה כל היהודים בעולם, בחצות היום, בזמן שכולם מותאמים, יאמרו את הפסוק שמקבל כל יהודי עליו, עול מלכות שמיים, לומר יש בורא לעולם, יש מנהל, יש מתכנן, ואנחנו אלה שאמורים לבצע לפי התכנון שלו. והפסוק הוא שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד העולם. תודה על ההאזנה. הוא ירד מהשידור, ובעולם כולו יש רחש, יש התרחשויות. באותה עת היהודה, שזה היה למחרת היום, בחדר הנשיא בארצות הברית, אומרים לו, הנשיא, אתה חייב להגיע לאום להכריע ולומר את דבריך הסופיים שהוחלט פה אחד, ואנחנו נכריע ונחליט שזה בירושלים, ונכריח אותם, נעשה אמברגו, אפילו נכבוש אותם, ושהפיצוץ יהיה בירושלים. הוא אומר, אכן כן. תנו לי כמה דקות להתיישב. והוא חוזר ומביט בתסריט הזה, בהופעת הרב, על המשל, על החדר עם הכסף והמדע, בחדר העבודה, על החדר עם האישה והילדים, שזה המוסר, שזה העתיד של האדם, מבחינה מוסרית, וליבו פועם בחוזקה.
והוא כל הזמן שומע את הרב, הוא מרגיש שהוא מהנהן בראשו, הוא נוטה להסכים עם הרב, ריבונו של עולם, מה שמתרחש בתוכו. ובעצם האווירה הזו, בכל העולם, מרגישים העולם שם, שמשהו משתנה בעולם. יש משהו שהוא, לא יודע, באוויר, משהו באוויר, המתח הזה. אבל יש, לא יודע, העולם מרגיש שמשהו משתנה באוויר של העולם. גם ריחות עדינים מגיעים פתאום לעולם. לפתע, סגן הנשיא ועוזרו, הורים את הנשיא, לובש בגדים רגילים. לא את החליפה השחורה, לא את העניבה עם החולצה הכחולה, לא. לובש סניקרס, מכנסיים רגילות, יומיומיות, וחולצה עם שרוולים קצרים. אדוני הנשיא, לאן אתה הולך? אתה צריך ללכת לנאום ההוא. נכון, אני נשיא ארצות הברית, הוא אומר, אבל קודם כל, אני בן אדם, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, יציר כפיו של בורא, בליבי פועם לב שאני מרגיש שהרב הזה צודק, והמקום האמיתי, ירושלים, זה מקום שבו העתיד הרוחני המוסרי של כל העולם. לכן, מי שרוצה ללכת בעקבותיי, אני אברך אותו. אני הולך בשעה 12 בזמן הייעוד כפי שהרב הציע, ואני מצהיר שהדרך של ירושלים, וירושלים יותר חשובה מכל מקום אחר בעולם. כולם נדהמו, והנשיא הולך באום, בגאווה, צועד, יוצא מהבית הלבן, יוצא למדשאות, יוצא החוצה, והוא הולך למקום, האנדרטה הגדולה בוושינגטון, והוא הולך וכולם משתאים, ויש רבים מהאנשים שכבר הולכים אחריו. סוף כל סוף הוא מנהיג, סוף כל סוף הוא יודע יותר מה שכולם, סוף כל סוף הוא החלט להיות בראש האומה, הוא בראש אותה המעצמה שמובילה כביכול את העולם. והוא הלך. ואני אומר לכם, האווירה בעולם כולו, בשעה יהודה, בשעה 12, העולם כולו התמלא בבשמים, העולם כולו התמלא בצליל שנדמה להם כמו איזה שופר או משהו כזה. וכל אומות העולם הצהירו שהם הולכים בדרך של ירושלים, בירושלים צריך לחיות, זה העתיד הרוחני, זה הבסיס לכל אומות העולם, לחיי המוסר ובכלל לקיומנו כבני אדם עלי חלד. ובירושלים וכל העולם, בשעה יהודה, בכל בתי הכנסת, אמירה גדולה של שמע ישראל, כולם בצעקה אחת גדולה. ולפתע דממה. דממה. והעולם התמלא בריחות כמו ריחות של גן עדן. וכל בני אדם אמרו לעצמם, מה אנחנו עושים פה? נעלה לירושלים. נלך לאור עם ישראל, לאור התורה. ההרגשה הייתה עילאית ורוחנית. נצטט, ובזה נסיים, בפסוק מישעיהו, פרק כ"ז, פסוק י"ג. ואני קורא, והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. אני מזמין אתכם קצת לעסוק באותה רוחניות, קצת להבין מה זה ירושלים הר הקודש, מה זה הלב היהודי, מה זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, האדם. ובזה, בחסדי השם, אני אברך אתכם, בהחלטות נכונות, במחשבה עמוקה, ואולי עד ביד גואל צדק נתראה בקליידוסקופ אחר, בו אני מבקש לשתף אתכם באחד המקרים הסיפורים המדהימים שעליי השפיעו. כל טוב לכם.